רוצים עכשיו לחזור שוב לתחילת המהדורה. מקורבם של בני הזוג נתניהו, עורך הדין כהן, ישב כאן וטען שליליאן פרץ, שהייתה המנקה בבית המשפחה וטבעה אותם בגלל היחס שקיבלה, כהן טען שפרץ נבהלה מהתביעה הנגדית שהוגשה ואמר שלא קיבלה כסף בהסכם הפשרה שחתמה עם משפחת נתניהו. אז הגברת פרץ שמעה את הדברים והתקשרה לפני שעה קלה אל כתבנו גיא פלג. הנה. ליוסי כהן, אני ממליצה לא לעשות פוליגרף, כי הוא לא יעמוד בזה, אלא גם CT וגם MRI, כדי להוציא, אולי לנסות להוציא ממנו את האמת, כי די, מספיק, כי יהיה לך עבודה עם שרה נתניהו עד 120 שנה, אני מאחלת לך גם שתהיה קשור לעבודה איתה 120 שנה. מה זה השקרים האלה? העורך דין שלי לא התחנן בפניו, וסגרנו את העניין מחוץ לכותלי בית המשפט. אתה רואה שאני יושבת בשקט? היית צריך לנצל את זה, העבודה שלך הייתה יכולה להיות יותר קלה. תנצל את השקט שלי. ובתגובה, לתגובה, אומר עורך הדין כהן שהוא מוכן להוריד את החיסיון מעל התיק, מעל הסכם הפשרה. אנחנו נשמח מאוד. והנה גם תגובת...